ערב טוב, ארוחי חיי ואחותי היקרים, בעזרת השם נעשה ונצליח, ברוך השם, למרות כל ההפרעות בימים האחרונים, כאן ברשת, שקשה לעשות שיעורים, אם זה בפייסבוק שלא מצליח, אם זה בטיק טוק שמתעכב, אבל אנחנו מנסים לחפש תמיד פתחי מילוט שהיצר הרע עדיין לא זיהה אותם. השיעור ברוך השם הולך ומתגדל ומצליח, ועוד אנשים באים לשמוע דבר השם, אז השטן חייב לבוא ולעשות הפרעות, ויבוא גם השטן בתוכם, אין מה לעשות. לכן, לצערנו, יש הרבה אנשים שיחפשו את השיעורים הקבועים ברשת ולא ימצאו את זה, שכדאי שיעקבו אחרינו בכל הפלטפורמות, אם זה ביוטיוב, אם זה באינסטגרם, אם זה בפייסבוק, אם זה בכל מקום שהוא, כדי שבעזרת השם נוכל באמת לדעת תמיד להגיע אליהם בדרך הטובה ביותר, כדי ש... תזכו לשמוע את השיעורים הקבועים, שמחתי לשמוע שיש כאלה שקבעו את השיעורים שלהם הקבועים בסדר הזה, בשיעורים שלנו, ברוך השם, תזכו להגדיל תורה ולאדירה, אנשים, נשים וטף, כל אלו שבאים ושומעים ומתחזקים בעזרת השם. היום רציתי לדבר בסייעתא דשמיא על הנושא הזה שנקרא התנ"ך. להעמיד את התנ"ך במבחן. זה נושא ארוך, זה נושא מורכב מאוד, כי בעצם בכל פרשה כמעט בתורה יש את הדבר המופלא הזה שאפשר לבוא ולבדוק באמת את ספר התנ"ך, כמה הוא אמיתי. בכל פרשה, בכל עניין, בכל דבר שיש בתורה. אז לכן התנ"ך שלנו הוא ספר הספרים שניתן לבדיקה אבסולוטית. מה זאת אומרת בדיקה אבסולוטית? זאת אומרת בדיקה מוחלטת. אתה יכול לבוא ולבדוק את התנ"ך באין ספור אפשרויות, אין ספור דברים, אין ספור מקרים. כל מי שכותב, כל מי שקורא את התנ"ך, יודע שיש הבטחות לתנ"ך, בין לצד הזה, בין לצד הזה. וכשאני מדבר על ספר התנ"ך, אני לא מתכוון אך ורק על חמישה חומשי תורה, גם על שאר דברי רבותינו, הצדיקים, הקדושים, לקדושים אשר בארץ המה, זאת אומרת אלו שכתבו את ספר הנביאים, ספרי הכתובים, שהם בעצם חלק מהתהליך השלם הזה של בניית ספר התנ"ך. ושם יש גם הבטחות. אם זה בספר שופטים, בשעה שעם ישראל עושים רצונו של מקום, אז אין להם אויבים, ותשקוט הארץ 40 שנה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש עוד דוגמאות נוספות, שגם כתובות בחמישה חומשי תורה, שהם מדברים בשבח עם ישראל בשעה שעושים רצונו של מקום, שזוכים להגיע לדרגה גבוהה מאוד בכל ענייניהם ובכל חייהם. זה בדיוק הנקודה שהתנ"ך הוא שונה מכל ספר אחר. יש לך כל ספר אחר, הברית החדשה, הקוראן, להבדיל אין ספור הבדלות. חוץ מזה שהם כן מאמינים בתנ"ך, זה מה שהרבה פעמים לא מבינים. אומרים, אנחנו הרי כן מאמינים בתנ"ך שלכם. למה אתם לא מאמינים בקוראן שלנו, בברית החדשה שלנו? כי פשוט, כי זה אמת וזה לא אמת. אבל אם אנחנו מדברים על הבדיקות של ספר התנ"ך, כל מי שיבוא וילך על פי ספר התנ"ך, יראה שהתנ"ך ניתן לבדיקה. לא רק התנ"ך, גם התורה שבעל פה. כאן בחוברת הזאת, שנקראת קונטרס ההוכחות. זאת חוברת נפלאה שברוך השם, ארגון בעזרת השם מוציא. לא חוברת, לא משהו עבה, לא 500 עמודים. כמה עשרות עמודים בודדים שיכולה לבוא ולהתמודד עם כל השאלות והתשובות שיש לאדם בענייני אמונה, בענייני השגחה, ואפילו בענייני חיים. זאת אומרת, איך לבוא ולחיות, איך לבוא ולהתנהל. היא באה ובונה את ההשקפה הזאת של האדם, את ההשקפה התורנית של האדם, לדעת איך לבוא ולהתנהל בכל צעד ושעל. אדם שבא ועובר על הספר התנ"ך, ועובר אפילו על החוברת הזאת, לא צריך על כל ספר התנ"ך, הוא פתאום מבין מה התנ"ך מדבר, מה התנ"ך רוצה, מה התנ"ך מעניש בשעה, מה זה התנ"ך? הקדוש ברוך הוא, על ידי שהוא כתב את התורה שלו, את הרצונות שלו בספר התנ"ך, מה התנ"ך רוצה בזה שהוא בא ומעניש כל כך הרבה על עבירות חמורות. היום לצערנו, עם ישראל נמצא במצב של בלבוליה, בלבולים בלי סוף, בלי סוף, על כל צד ושעל, אנשים לא יודעים מה מותר ומה אסור, מה טרף ומה כשר, והמצב המבולבל הזה הולך ומחמיר, הולך ומחמיר עד כדי כך, שלפעמים אדם חושב שהוא עושה מצווה, ובאמת זה בסוף עבירה, בן אדם עושה עבירה, ובסוף זה מצווה. זה המצב שלנו, אין מה לעשות. התפקיד שלנו זה לבוא ללכת לאורו של התנ"ך. התנ"ך מבטיח הרבה הבטחות.
גם התורה שבעל פה. אחת ההוכחות שכתבתי כאן בתורה שבעל פה, זה עשר בשביל שתתעשר. ככה דורשת הגמרא במסכת תענית בדף ט' עמוד א', אם אתה עושה מעשר, זה בשביל שתתעשר. זאת אומרת, אדם שהולך ומתעשר, יכול להיות עושר שמור לבעליו לרעתו, שהעושר הזה יקבור אותו, שהעושר הזה יגמור אותו, שהעושר הזה ייצר לו, שהעושר הזה יגרום לו סכנות כל החיים שלו, של שודדים, של אונסים, של גנבים, של סתים מזוין ועוד. ומצד שני, משהו אחר. עושר שיכול להיות מבורך, עושר שיכול להיות קדוש, עושר שיכול להיות שאתה תהיה שליח של אלוקים בדבר הזה, בעניין הזה, שליח של אלוקים, איך לבוא ולהתנהל בעולם הזה, איך לבוא ולהיות פקיד של אלוקים כביכול, פקיד. אז למשל, הדוגמה הזאת שאמרנו, עשר בשביל שתתעשר, זאת אומרת, אדם שעושה מעשר, 10% מכל ההכנסות שלו, לא באופן שהוא מפריע לברכה לבוא. אדם שלמשל פנתה אליי איזו אישה, אמרה לי, אנחנו עושים מעשרות ואין ישועה, עושים מעשרות ואין ישועה, עושים מעשרות ואין ישועה, בסוף יתברר שהם עובדים בשבת. אז איך אתם רוצים להתעשר אם אתם מחללים שבת עוד בפרסיה? אז זה בוודאי אסור. זה בוודאי לא יועיל איזו סגולה או איזו הבטחה או איזה משהו. אבל חוץ מזה, אם אין מניעות, איך אמרתי היום בסייעתא דשמיא, בסיום מסכת של הבן שלי היקר, יהי רצון שיגדל תורה לחופה למצוות ומעשים טובים, בתוך נחת יהודית אמיתית, ויעלה ויתעלה במעלות התורה והיראה, אמן כן יהי רצון. אמרתי היום, שם בסיודת הסיום, שבעצם התפקיד שלנו זה להיות אינסטלטורים. מה זה אינסטלטורים? לפתוח סתימות. הקדוש ברוך הוא רוצה להכיל עלינו שפע, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לנו שפע, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו כל טוב. איזה אבא, לא אוהב את הילדים שלו, לא רוצה שהילדים שלו כל טוב שבעולם. אבל מה, יש מניעות, יש סתימות, פה זה לשון הרע, פה זה שמירת העיניים, פה זה צניעות, פה זה קשרות, פה זה טהרת משפחה וכן הלאה וכן הלאה. בשעה שאנחנו עוצרים את זה, על ידי המעשים שלנו, לא יורד השפע. ואז קשה לך בפרנסה, קשה לך בשלום בית, קשה לך בחינוך ילדים, קשה לך בכל דבר ודבר. אז מה עושים? משחררים את הסתימה. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. הם מעבירים את הסתימה הזאת שיש שם. לכן אהובה אחיי ואחותיי יקרים, בואו נעביר את רוע הגזרה. יש אין ספור גזרות על עם ישראל. בואו נתאמץ להעביר את רוע הגזרה, ובעזרת השם עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. זה לא רק חתן וכלה גשמיים, אלא זה הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, בורא העולם ישתבח שמו, בורא העולם ישפיע על עם ישראל, שפע ברכה והצלחה, בשורות טובות וכל טוב. כמובן, כל מי שיש לו שאלות בענייני תורה ויהדות מוזמן ליצור קשר, ואנחנו נשמח, ארגון בעזרת השם, נשמח לעזור לכם. תבוכו מפי עליון, אמן כן יהי רצון.